יוסי, כדאי לקנות את הדבר הזה, יש כאן ממרח חרובים, כתוב ממרח חרובים וגוזי לוז עם סילן, נשמע ממש טוב. אוקיי, 100%, אני לוקחת, ביי. טעים, אבל זה, יש טעם של סילן, חרובים אני לא מרגישה, מעניין לדעת מה באמת יש בזה. הנה רכיבים, סילן תמרים 59%, אבקת חרובים 4%. טוב, עבדו עליי.